Vayishma Yitro Kohen Midian Hoten Moshe Et Kol Asher Asa Elohim Le Moshe Ulisrael Amo Ki Hotzi Adonai Et Israel Mimitzrayim Vayikach Yitro Hoten Moshe Et Zipora Eshet Moshe Ahar Shiluchaham Ve'et Shene Baneha Asher Shem Ha'echad Gereshom Ki Amar Ger Ha'itim Be'eretz Nochriyam Ve'shem Ha'echad Eliezer Ki Elohe Avi Be'ezri Vayatzileni Mecherev Par'om Vayavom Yitro Hoten Moshe Uvanav Ve'ishto El Moshe El Hamidbar Asher hum honesham har ha Elohim vayomer el Moshe ani choten chayitro ba elecha veishtecha ushne baneha imam vayetze Moshe likrat chotenu vayishtachum vayishaklom vayishalu ish lereehu leshalom vayavohu haohelam Vayisaper Moshe lechoteno et kol asher asa Adonai lefaroh ulmitzrayim al odot Yisrael et kol atela'am asher metza'atam baderech vayatzilem Adonai vayichad Yitrom al kol hatovam asher asa Adonai leYisrael Asher hitzilo miyad mitzrayim, vayomer Yitro, Baruch Adonai, asher hitzil etchem, miyad mitzrayim umiyad paro, asher hitzil et ha'am, mitachat yad mitzrayim, atah yadati, ki gadol Adonai mikol ha'elohim, ki badavar asher zadu alehem, vayikach, Yitro Hoten Moshe Ola Uzvachim Lelohim Vayavo Aharon Vechol Zikne Israel Leechol Lechem Im Hoten Moshe Zikne HaElohim Vayhi Mimachorat Vayeshev Moshe Dishpot Et Ha'am Vayamod Ha'am Al Moshe מן הבוקר עד הערב, ויער חותן משה את כל אשר הוא עושה לעם. ויאמר, מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם? מדוע אתה יושב לבדך וכל העם ניצב עליך מן בוקר עד ערב? ויאמר משה לחותנו, כי יבוא אליי. העם לדרוש אלוהים, כי יהיה להם דבר בא אליי, ושפטתי בין איש ובין רעהו, והודעתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו, ויאמר חותן משה אליו, לא טוב הדבר אשר אתה עושה, נבול תיבול גם אתה, גם העם הזה אשר עמך. כי כבד ממך הדבר, לא תוכל לעשוהו לבדך. אתה שמע בקולים יעצך, והיא אלוהים עמך. היה אתה לעם מול האלוהים, והבאת אתה את הדברים אל האלוהים, והזהרת אתם את החוקים ואת התורות. והודעת להם את הדרך ילכו בה ואת המעשים אשר יעשון ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל יראה אלוהים אנשי אמת שונא בצע ושמת עליהם שרי אלפים ושרי מאות שרי חמישים ושרי עשרות
ושפטו את העם בכל עת והים. כל הדבר הגדול יביאו אליכם, וכל הדבר הקטון ישפטו הם, והקל מעליכם, ונשאו איתך. אם את הדבר הזה תעשה, וציבך האלוהים, ויכולת עמוד, וגם כל העם הזה על מקומו יבוא בשלום. וישמע משה לכל חותנו, ויעש כל אשר אמר, ויבחר משה אנשי חיל מכל ישראל, ויתן אותם ראשים על העם, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות, ושפטו את העם בכל עת. את הדבר הקשה יביאון אל משה, וכל הדבר הקטון ישפוטו הם. וישלח משה את חותנו, וילך לו אל ארצו. בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים. ביום הזה באו מדבר סיני, ויסעו מרפידים, ויבואו מדבר סיני, ויחנו במדבר, ויחן שם ישראל נגד ההר. ומשה עלה אל האלוהים, ויקרא אליו אדוני מן ההר לאמור, כה תאמר לבית יעקב, ותגד לבני ישראל, אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, ועתה אם שמוע תשמעו בקולים, ושמרתם את בריתי, ויתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל. ויבוא משה, ויקרא לזקני העם, וישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווהו אדוני. ויענו כל העם יחדיו, ויאמרו כל אשר דיבר אדוני נעשה. וישב משה את דברי העם אל אדוני, ויאמר אדוני אל משה, הנה אנוכי בא אליך בענן בעבור. ישמע העם ודברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. ויגד משה את דברי העם אל אדוני, ויאמר אדוני אל משה, לך אל העם, וקידשתם היום ומחר, וכיבסו סמלותם, והיו נכונים ליום השלישי. כי ביום השלישי ירד אדוני לעיני כל העם על הר סיני, והגברת את העם סביב לאמור, הישמרו לכם עלות בהר ונגוע בקצהו, כל הנוגע בהר מות יומת, לא תיגע בו יד, כי סקול יסקל, או ירו יירא, אם בהמה אם איש לא יחיה. במשוך היובל המה יעלו בהר, וירד משה מן ההר אל העם, ויקדש את העם, ויכבסו סמלותיו, ויאמר אל העם, היו נכונים לשלושת ימים, אל תיגשו אל אישה, ויהים. היום השלישי, ביות הבוקר, ויהים. קולות וברקים, וענן כבד על ההר, וקול שופר חזק מאוד. ויחרד כל העם אשר במחנה, ויוצא משה את העם לקראת האלוהים מן המחנה, ויתייצבו בתחתית ההר,
Behar Sinai Ashan Kulo Mipene Asher Yarad Alav Adonai Baesh Vayal Ashano Keshen Hakivshan Vayeherad Kol Har Meod Vayim Kol Ashofar Holech Vechazek Meod Moshe yedaber ve'ha'elohim ya'anenu bekol. Ve'chol ha'am ro'im et ha'kolot ve'et ha'lapidim ve'et kol ha'shofar ve'et ha'har ha'shen ve'yar ha'am ve'yanu'o ויעמדו מרחוק, ויאמרו אל משה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו, אלוהים פן נמות, ויאמר משה אל העם, אל תיראו, כי לבעבור נשאת אתכם בא האלוהים, ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו. ויעמוד העם מרחוק, ומשה ניגש אל הערפל, אשר שם האלוהים, ויאמר אדוני אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם, לא תעשון איתי אלוהי כסף ואלוהי זהב, לא תעשו לכם מזבח אדמם, תעשה לי וזבחת עליו את עולותיך ואת שלמך, את צונך ואת בקריך. בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך, ואם מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את הן גזית. כי חרבך הנפת עליה, ותחלליה, ולא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערוותך עליו.